אנחנו עכשיו בתקופת בחירות, והאינטרנט משחק תפקיד חשוב בבחירות הקרובות, אז כדי לראות מה מצפה לנו בתקופה הקרובה, בוא נגיד רגע שלום לכתב הרשת שלנו, של הערוץ הראשון. שלום לך, זלמן לרר. זלמן? שלום אלי סיומת. ושלום למאזינים. אוקיי, לפני שנתחיל, זלמן לרר, יש לך אגב קשר לגיא לרר? אומרים לי את זה כל הזמן, כי זה נכון. אני אחיו של גיא לרר מצינור לילה. מה זאת אומרת, אתה אח של גיא לרר באמת? כן, כן, כן. איך זה יכול להיות? רגע, מה הפער גילאים ביניכם? יש בינינו 4 שנים. נו מה, אתה לא רציני, אתה רק 4 שנים יותר מבוגר מגיא לרר? יותר צעיר. אוקיי. גיא רק נראה בן 80, אבל הוא פרח בן 74. לא נראה, נכון? ממש לא. בוא תספר לנו רגע לתפקיד שמשחק האינטרנט בבחירות, זלמן. אין בעיה, חביבי. הסכת ושמע. בבקשה. פעם גלישה הייתה רק בים. היום גולשים במחשב בבית. אתה יודע מה זה מחשב, נכון? אתה יודע? אתה עושה צחוק? טוב, לא נורא, אני אסביר. אוקיי. קודם כל, אני רוצה לציין למאזינים ששמעתם את זה כאן, בערוץ הראשון. המחשב הוא קופסה אלקטרונית, המחוברת למקרן ומחכה להאזנת פקודות המשתמש. זלמן, תודה רבה לך על ההסבר, על המחשב, אני מרגיש שהחכמתי. אבל בוא ניגש לעניין, הזמנתי אותך לפה בשביל לדבר על האינטרנט בהקשר של הבחירות. אתה יודע, קמפיינים ויראליים, אתרים של מפלגות. בשמחה. אבל קודם, אתה ידעת שיש גם הרבה סרטונים בתוך האינטרנט? זה כמעט עשיר כמו הארכיון של הערוץ הראשון, רק עם פחות קולטורה. סרטונים בנושא בחירות, זלמן? מספיק עם הבחירות שלך. נו מה? הבן שלי בניו יורק. הוא שולח לי כל יום סרטונים ומצגות משעשעות. אוקיי. ואיך הוא שולח לי? איך? פעם היה צריך דבר. לא תאמין מה יש היום. אימייל. שליח! עד הבית! למרות שאני אוהב ללכת לדואר. אתה היית טוב מאוד בפרסומת של הדואר, אתה והקטנצ'יק המצחיק הזה. אוקיי, הבנו, זלמן, אתה מוכן להתקדם אם אפשר? הבן באמת נותן דברים יפים. עזוב את הבן עכשיו. לא דרק! אז בואו נראה את הקליף הראשון שמשגע את הרשתות. הקטע מצחיק וקולע. זאת מצגת תמונות מהרי האלפים. רק 60 שקפים. לא רוצה שקפים. זלמן? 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 תחסוך ממני את הדבר הזה. זלמן? אין לנו, עם כל הכבוד, אין לנו זמן לזה. זלמן? זמן? בוא תשמע סיפור על זמן. מה קורה? אתה ידעת שפעם נסעתי 1.5 שעה ב3 אוטובוסים כדי לשחק שחמט עם ידידי נחמיה? אוקיי. אבל תן לי להפתיע אותך היום. היום אתה יכול לשחק איתו שחמט דרך המחשב. לא, היום נחמיה מת. אני מצטער לשמוע. לא נורא, ממילא הוא היה מנצח אותי כל הזמן. אוקיי. אבל באינטרנט אפשר לשחק שחמט דרך המחשב. זלמן, אמרת שתראה לנו דברים מעניינים מהאינטרנט, לא באת עם כלום, אתה מראה רק שטויות. אם אתה לא יכול לעשות את העבודה שלך, אז אתה יודע מה, בוא נסיים את זה קל, ותודה רבה לך, די. רגע, אליהו, רגע. יש לי קליף אחד בדיוק מה שאתה מחפש. מה שאני מחפש? כן. תראה לי. לא, בבקשה. זה קליף משעשע שמאוד מחומם ברשת. כן. זה היה איזה אינסידנט שקרה בתוכנית טלוויזיה, כאן, בערוץ הראשון, כן. לפני תקופה. ואין סיבה שלא נצחק על עצמנו. בואו ונראה. זלמן, אמרת שתראה לנו דברים מעניינים מהאינטרנט, לא באת עם כלום, אתה מראה רק שטויות. אם אתה לא יכול לעשות את העבודה שלך, אז אתה יודע מה, בוא נסיים את זה קל, ותודה רבה לך. זה היה הקטע שלנו, מדברים לפני פחות מדקה. כן, זיהיתי. ראית איך המנחה שם נהיה כזה חמום מוח? כן, הוא משוגע לגמרי. טוב, זלמן. הרשת זה דבר מדהים, לא? בטח. צילמת משהו, ותוך שנייה זה מתרוצץ לו חופשי. כן, זה מטורף מה שקורה היום. טוב, אוקיי, תודה רבה לך, זלמן לרר. רגע, אליהו, רגע. כן. שמעתי שיהיה ויראלי. כך מעיל לי, קח מעיל. תודה רבה לזלמן לרר.